שלום וברוכים הבאים לפודקאסט No Censorship ללא צנזורה. יש לנו פה אורח. בוקר טוב. בוקר טוב. שלום אלי, מה שלומך? יאללה, כל טוב, כל טוב, מה המצב? וואלה, תענוג. לפני שאנחנו מתחילים, אני הולך לבקש ממכם לעשות משהו מאוד פשוט. לרדת ממטה, לעשות את הסאבסקרייב, לייק, ונתן לנו איזה קומט על הדברים שאנחנו אומרים כאן. אנחנו מקבלים גם הטרלות בכיף וגם עונים להם. אוקיי, תראו כמה סרטונים קודמים, יש לנו כמה הטרלות חמודות. וזהו, אז תעשו את זה בכיף. כן. אז אלי, בוא תגיד לנו מי אתה. אז אני אלי חיון, בן 36, בחודש, בחמישה ימים. אחרי יום הולדת? בחודש בשבוע. וואלה. אני אפילו לא ידעתי. כן, איך אחרי זה תקנה לי משהו? אוקיי, בסדר. אוקיי. בסגור. מה שאתה רוצה. עכשיו. אוקיי. שמעתי שנדלן פה עלה משמעותית. אין לי כסף לזה. מורה פה, מלמד Jewish Studies, לימודי היהדות. כן. שזה קצת להרביץ תורה ביהודים של אוסטרליה. כן. של סידני. בוא נגיד, יש להם בערך את אותו עניין שלי היה כשהייתי בגיל שלהם. זה לא רק זה, גם זה מהחוויה שלי, מהתלמידים כאן, שהם כאילו, הם לא מבינים את השפה בכלל, ואז זה עוד יותר מרחיק אותם. אתה מבין? נגיד, אני ואתה קוראים ספר תנך, אנחנו מבינים פחות או יותר מעניינים מה קורה. אוקיי? כן. זה כל כך מנותק מהם. כן. נכון, נכון. אני חושב שבבית ספר שאתה מלמד בו, כן. הם באים מבתים יותר דתיים, לא? או שגם שם זה לא... הבנתי. קשה להגיד, כי יש כאן כמה דרגות, אני חושב. יש כאן דרגות של... יש בתי ספר שיש להם, נגיד, כמעט, שמוכנים גם לקבל לא יהודים, אוקיי? יש בתי ספר שנגיד, שמוכנים לקבל יהודים, אבל רוב היהודים הם חילונים בכלל. עין ערך, ויש בתי ספר שהם דתיים באופי שלהם, אוקיי? כן. כן, אנחנו מהסוג המקל. אתה מהסוג המקל מקל, ואני מהסוג הרק מקל. כן. אוקיי? כן, אבל כן, זה ככה זה, זה ככה זה, וזה סבבה. כאילו, איך זה לך? איך זה לך ללמד פה? אחרי ש... מאוד מאוד שונה. היה לי קטע לפני שבוע בערך, יש לי תלמיד, קטע ט'. לא לציין שמות, לא, חשוב לא לציין שמות. נקרא לו רש, שם בדוי. רש, שם בדוי. ילד די מזכיר לי את ישראל, ולא במובן הטוב של המילה. אוקיי. ושלחתי מייל לאימא שלו, שאני אשמח לדבר איתה בערב הורים, בגלל בעיות התנהגות. אז היא שולחה לי מייל בתגובה שהיא לא מבינה למה מחייבים אותם ללמוד לימודי יהדות בגיל הזה. היא בת 15 בבית ספר יהודי. ושבעיקרון היא אמרה לו, תעשה מה שאתה רוצה. אז זה מה שהוא עושה בערך, הוא עושה מה שהוא רוצה. אז זה בעיה, זה בעיה. אבל מעבר לזה, זה מאוד מאוד בולט. אני מניח שאתה גם מרגיש את זה, את הפערים, ההבדלים התרבותיים. ילדים פה מקסימים. ילדים פה מקסימים. אחרי שאתה בא מישראל. כן. במיוחד מהמערכת הציבורית. אני חושב שזה מערכת פרטית, אבל יותר מזה, המערכת הפרטית, היהודית, באיסטר סאברס בסידני. כן, זה... משהו, אוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת. במאוד הרבה. כן. אני מאוד אוהב את זה. יש להם תרבות. תלמידים, מפגשים ב6:30 בבוקר, משחק כדורסל, אימונים. איפה? התלמידים שלי בישראל ב8 מגרדים את עצמם מהמיטה. כן. זה, יש הפרש מבחינת, יש הפרש גדול מבחינת מה הם מוכנים לעשות בשביל הדברים שהם אוהבים. אוקיי? אני חייב להגיד. זה גם בא אחרי זה לידי ביטוי, בתור מבוגרים. כן. אין ספק. כאילו, אני למדתי מהם. למדתי מהם, כי אני עכשיו, אני מתעורר כל בוקר עכשיו, אני נשמע כמו הצל של עצמי, כאילו, לא הצל של עצמי, אבל נשמע אבסורד, לפני 3 שנים הייתי צוחק לעצמי בפרצוף על זה.
אני מתעורר בחמש וחצי כל בוקר, אוקיי, אני מכין ארוחת בוקר לי ולחברה, לי ולא חשוב שמות, לא חשוב שמות, היא צביר להניח שהיא תהיה פה באיזשהו שלב, אוקיי, ואני הולך ומתאמן במכון כושר חצי שעה 40 דקות כל בוקר, כן, וככה אני מתחיל את היום. אומרים לדור לפני 4 שנים שהוא יעשה את זה? כן, סחי שלה בלט נהייתי, כן. אתה יודע, כן, כי אני מסתכל עליהם, ואני רואה, אני רואה את המוסר עבודה הגבוה שמכניסים בהם לדברים שהם אוהבים, כמובן. וזה נותן לי השראה, אין ספק, כן. זה נותן לי השראה. אני רוצה להגיע למצב שאני פתאום נהיה חזק יותר. שאני פתאום, את הדברים שאני עושה, אני עושה אותם ביותר מומחיות, ביותר דברים שאני רוצה לעשות. אז נגיד, פתאום חזרתי לג'יוג'יצו כאן, ואני עכשיו עובד על תוכנית איך אני הופך להיות מדריך בג'יוג'יצו, שזה נראה לי תלוש. תלוש. אם אני אגיד למאמן שלי בישראל את הדבר הזה, הוא כאילו... דרור ברם, זה... זה, כן. זה, זה נראה תלוש מבחינה, מהבחינה הזאת. וזה טוב. אני אוהב את זה. כן. אוקיי? מצד שני, המקצועות שאנחנו מלמדים, אתה ב-Jewish Studies ואני בעברית, כן? המחויבות של התלמידים זה לא אותו דבר. והמחויבות של ההורים זה לא אותו דבר. ואם יהיה בעיות עם התלמידים, אם יש תלמיד בעייתי נגיד, קודם כל יראו את זה במקומות האלה. במקומות שלא נותנים עליהם כל כך דגש, ואז זה פשוט יחלחל לדברים האחרים. כן, כן. אוקיי? משהו מעניין זה כשעושים אצלנו הרבה הורים, אתה רואה, אני מדפיס הדף, אתה רואה את המסמך במחשב לפני הערב, אתה רואה את הפריוריטי, באיזה עדיפות ההורים מדרגים את המקצוע. כן. אז מתוך 10 מקצועות, אני בדרך כלל בסביב 8-9. אני יודע, מעניין אותי מה ב-10. כן, אה? לא אמרו לכם מה ב-10. דגלנות. דגלנות, כן. אז כן, זה מאוד מעניין, הדברים האלה, כן. וזה מעניין אותי איך אתה חווה אותם עכשיו, זה דברים שאני חוויתי אותם שנה שעברה. כן, כי זו השנה השנייה שלי עכשיו, אז חוויתי אותם ממש שנה שעברה, וחוויתי אותם על איך להתעקש. איך פשוט להתעקש, והבנתי ובניתי לעצמי תוכנית, לעצמי, לא למחלקה שלי ולא לאף אחד, של איך אני מכניס את העברית למקום ראשון בעדיפויות של הבית ספר, אוקיי? וזה מתחיל מלהפוך את המורים במחלקה שלנו להכי בולטים בבית ספר, אוקיי? תיזהר כשאתה מזיז, הירוק שם עדיין עובד. הירוק, הכפתור הירוק, לא משנה. אה, הוא פה סובבת אותו? כן, סובבתי אותו, סובבתי אותו. לא, לא לגעת, לא לגעת. נראה לי כבוי. כבוי? נראה לי. בוא נראה שנייה. תקלות טכניות. אוי, זה כן כבוי. שולי ממתי, מה עכשיו? לא יודע, בוא נראה, תוך כדי שאנחנו רצים. נראה, להיזהר מאוד עם זה. אולי נחליף את המיקרופונים באיזשהו שלב. לא, זה רק עכשיו, אבל... כן. אולי נראית, שנייה, נסתכל על המיקרופון הטוב, כן, זה עובד עכשיו, הכל בסדר. אוקיי. לא נורא, יכול להיות שסחבנו איזה כמה דקות בלי זה. בסדר, המאזינים יבינו, הכל טוב, ראיתי. כן, אוקיי. המאזינים יבינו. עשינו פודקאסט שלם פעם שעברה, ששר לא שם לב להדיק את המיקרופונים כמו שצריך, וכל מה שהקליט זה המחשב שהיה 2 מטר מהם. אז זה היה פודקאסט. תמיד, מה קורה פה? מה זה קורה במשפט? אז כן, זה קורה לפעמים, אז הכל טוב. זה מקצוענות עדיין ישראל, ברמה ישראלית. כן, וגם בכנות החלק ההתחלתי זה גם פחות מעניין את הצופים. מה קורה למורים ישראלים בחול? זה כל כך... כן, כן. אולי, יודע מה, אולי אני אשים את זה ככותרת, ואז מורים מסתכלים על זה אחר כך. מה קורה למורים ישראלים באוסטרליה? נעודד ירידה. זה יהיה הפודקאסט, הפודקאסט הלא ציוני הראשון, היחיד במינו. זה מצחיק, כי אנחנו דווקא עובדים בבתי ספר שמאוד ציוניים. נכון. אני חייב להגיד. שלך יותר. כן. שלי יותר. אתה יודע, בדיוק אתה אצלנו שיחה, שזה אולי נושא מעניין, מה זה ציונות בכלל? האם ציונות, אתה מבין? כן. כשאנחנו מדברים על ציונות, על מה בעצם...